שמי אביחי קמחי. במאי 2009, כשהייתי בן 45 בערך, חליתי בסרטן, סרטן ריאות עם גרורות למוח. קצבו חיי בחודש. שבועיים מהיום שהתבשרתי, התחלתי לכתוב. הפעם הראשונה שכתבתי הייתה ב-21 במאי 2009. כתבתי לפתק, ובאותו היום המשכתי לכתוב תחת הכותרת, מה אני לומד? באמת שלא ידעתי מה יהיה מהכתיבה הזאת, מה יקרה איתה. אבל ידעתי דבר אחד, אני רוצה לחיות. וחשתי שהכתיבה יכולה לעזור לי. והיא באמת עזרה לי. במשך שנה וחצי אני תיעדתי את המחלה, תיעדתי את הסבל, את התקוות, את הכאבים, את החלומות, את רגעי האושר, את הבשורה הרעה ואת הבשורה שכבר הסרטן לא קיים יותר בריאותיי. אבל לא דיברתי רק בספר על המחלה, דיברתי על החיים סביב המחלה. וניסיתי להסביר שסרטן איננה מחלה סופנית, סרטן היא מחלה כרונית, רק המוות הוא סופי. סיפרתי על המשפחה, סיפרתי אפילו על ביבי, סיפרתי אפילו על גלעד שליט. כלומר, תיארתי מצב שחולה סרטן חי לצד המחלה. הדבר הזה בהתחלה היה למגירה. אחרי כמה חודשים אמרתי שהגיע הזמן לפרסם את חלקו, ופרסמתי אותו בבלוג שפתחתי בדה-מרקר. ואז זכיתי לקבוצות תמיכה, כי הגיבו למה שכתבתי. וסרטן תמיד מעורר מחשבה, ותמיד מעורר תגובה. והסיפור שלי תמיד היה מאוד רגשי, מאוד נוגע, אבל גם מאוד אופטימי. בסופו של דבר אמרתי, אני אחיה, אני אשרוד, אני לא אנצח. אני לא השתמשתי בחיים במושג לנצח. אני כתבתי שאני אשרוד. ואכן שרדתי. ואכן מי שקרא את הבלוג מאוד עזר לי. כשהסתיים התהליך, ובאמת אמרו לי, תשמע, הטיפולים מפסיקים, שזה נס, אחרי 21 טיפולים כימותרפיים, הקרנות וניתוח מוח, ממש נס. אמרתי, אני רוצה שאנשים שחולים יקראו, ידעו מה קרה פה, יקבלו השראה, אולי יקבלו רעיונות מה לעשות. וגם באותה תקופה, כשאחריה, היה את הסיפור עם עדי תלמור, והיה, בהמשך גם הייתה הצגה של ענת גוב, ואני רציתי להביא את הגישה שלי, הגישה שאומרת לא בהירות שצריך לנצח את הסרטן, אבל אפשר לחיות לצידו, וזה לא גזר דין מוות. ועל זה מדבר הספר. הספר הזה חולק לכל המחלקות האונקולוגיות. באופן אישי, אני עברתי בכולם במסע, ומסרתי העתקים. הספר גם נמכר בחנויות, אבל זה לא קשור. כל ההכנסות הולכות לעמותת חיים לילדים חולי סרטן. אני לא רוצה להרוויח מהסרטן ולא אגורה אחת. אבל מה שהיה יפה בכתיבה, שבעצם גיליתי שאני הרבה יותר טוב בשירה. כבר במהלך הכתיבה התחלתי לכתוב שירים. ובסופו של דבר, מה שאני עושה היום זה כותב שירה. אני משורר, משורר לכל דבר. הוצאתי ספר אחד אחרי רשימון סרטן שנקרא ללכת, ועכשיו אני עובד על ספר שני, ומה שאני עושה זה כותב שירה. ושירה מרפאת גם את הנפש וגם את הגוף. וזה הסיפור. אני אקרא 3 קטעים קצרים מתוך הספר שלי, רשימון סרטן, שמבטאים את מה שנכתב בספר. 7 במאי 2009. מזה יומיים אני מרגיש רע מאוד. חום, בחילות, הקאות, ובעיקר סחרחורות. סיבוב ראש בלתי נסבל. ככל שעובר הזמן, הלחץ בראשי מתגבר. כאילו מישהו מסובב בורג, והמלחציים מתעדקים על רקותיי. את הלילה שבין יום רביעי ליום חמישי העברתי בשכיבה בסלון. אחת לכמה דקות הראש הופך סחרחר ללא שליטה ואני מקיא. לפנות בוקר הקיבה ריקה לחלוטין, אני תשוש, ואם ככה מרגיש מת, אני הייתי מת. במקום לבקש מחמי שיקח אותי לחדר מיון בבית חולים, הרי לא ניתן להתבלבל ולטעות, אני במצב קשה. המתנתי באפיסת כוחות לשעה 8 בבוקר כדי לדבר עם רופא המשפחה שלי. זה שמתוך תמימות
ספק רשלנות, ונמנע מלומר טיפשות, מבקש ממני להגיע אליו כדי שאבדק. 21 במאי, אני מזכיר, זה שבועיים אחרי הגילוי. החלום הראשון. אמש חלמתי חלום שפרטיו נשכחו ממוחי כבר כשהתעוררתי. מלבד פרט אחד שנחקק במוחי. ניתנה לי הזדמנות שנייה. מעין מסר שהושתל בראשי. הודעתי על כך לחגית אשתי ושיתפתי גם את אחי. בבוקר כתבתי על פתק מספר מסרים לעצמי, על מנת לשנן אותם מדי יום. אני אחלים לגמרי, אזכה בבריאות תקינה. ניתנה לי הזדמנות שנייה, אנצל את ההזדמנות בדרך גלויה. את הפתק עם המלל לעיל הנחתי במגירה הראשונה בשידה שלצד שולחן העבודה שלי, כך שאוכל לקרוא ולשנן אותו מדי יום. את הקטע האחרון הוא מתוך האפילוג, שכבר נכתב בדצמבר 2010. הכתיבה הייתה עבורי תרפיה, ולא נזקקתי לתרפיה אחרת. היא ריפאה את נפשי. בכתיבתי על המחלה לא הסתרתי את פחדיי ולפעמים את העליבות שבה הייתי. אינני גיבור ולא התיימרתי להיות כזה. רוצה לומר, לא הצגתי מצג שווא. ליבי וכתיבתי היו שווים. הכתיבה היה חלק מרכזי ומשמעותי בשרידות שלי. היו שעות, אולי אף ימים, שבהם ריחמתי על עצמי ולא הסתרתי זאת. אך לאחריהם קמתי והתייצבתי מול המחלה מתוך רצון לחיים, ולחיים בעלי משמעות. לא אחת העידו קוראי הרשימון בבלוג, שלצד הקושי שבקריאה על המחלה, בלטה האופטימיות בכל פסקה. חשוב לי להגיד שהיום אני בעיקר כותב שירה. ואני רוצה לקרוא שיר מתוך הספר שלי ללכת, שנכתב שנה אחרי שהסתיימו הטיפולים. השיר כן נוגע בסרטן, אבל הוא נוגע בסרטן בעקיפין. והשיר נקרא בכל יום. סביב הזרוע, בה הוחדר עירוי לטפטוף הרעל המרפא, קרחתי את רצועת האור, הידקתי את השמיש הקיבורת, ברכתי על ההנחה וקידשתי את התרעלה. וסביב הראש, המוכה בקרינה, הנחתי רצועת אור ותשמיש לטוטפות בין עיניי. כיסיתי עפעפיי בכף ידי וקראתי מעמקי הגיהינום. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אני גאה בשיר הזה כי הצלחתי לשלב בו גם את הכימותרפיה וגם את הנחת התפילין אותה אני נוהג מהיום שחליתי.